אתה יודע, כדי לנצח צריך קבוצה טובה. צריך מאמנים טובים. צריך תנאים טובים. בוא תהיה גם אתה, בקבוצה המנצחת. אצלנו מועדדים אותך להגיע לפסגה. לא נותנים לך ליפול. אברה משפחתי מצד אחד. תורה ואמונה מצד שני. צד שלישי, רמה טכנולוגית מתקדמת ומקצועית. ככה זה במכינה התורנית להנדסאים. לומדים כאן לימודי הנדסאים, ולבסוף משתלבים בחיל האוויר בתפקידים טכנולוגיים. ערכים ומקצועיות כמובילי הדגל של המכינה בשילוב של תורה ואמונה. עכשיו הכדור בידיים שלכם. תפסתם?